היא ממש בתחילת דרכה. My friend, Shimon Peres. חברי, שמעון פרס, הוא מגבילה את נשיא המדינה לעשות את דברים על הרמה, באמת, ואולי. את המדינה הזו להשתתף בבניין כוחה
לרדוף אחרי השלום שהוא משאת נפשנו. עשרת שנים הייתי איש ציבור, והם לימדו לי לקח מרכזי. כדי לשרת נאמנה את עמך, עליך לדבוק במצפן ערכי שעקרונותיו בהירים וחדים. לעת ערב יש לסכם את שגיאות היום. עם עלות השחר לא לשכוח את חלומות הלילה. למדתי כי החלום הוא ראשיתו של מחר טוב יותר. זהו גם מהותו של הכנס שנפתח כאן הערב, להפוך את החלום על מחר לתוכנית של היום. מימי שרה למדתי לאהוב ספרים, מאבי יצחק לכבד עבודה קשה. הוריי האמינו שבערות כמו עצלות זה חטא. מסוניה, אהבת חיי, למדתי משמעותה של אהבה. בעיניה אהבה עמוקה היא נטולת אהבה עצמית. היא כולה אהבת זולתך. לאהוב את שוט. לאהוב את שותפך לחיים, את הוריך, את ילדיך, ולעשות חסדים ככל שידך משגת ופניך נותרות אלומות. התקניתי בסוניה על העוצמה והחוסן של צניעותה, יחד ובאהבה גדולה. בנינו לנו את עוצרנו המשותף, שלושה ילדים, שמונה נכדים, שלושה נינים. למזלם הטוב, הם ירשו בעיקר את הגנים שלה, לא שלי. ידידיי, מסלול חיי הוא הדרך הארוכה העוברת מבישניבה, המקום שבו נולדתי, לישראל, שבה חייתי כאדם צעיר מלא חלומות. זו הדרך שבין סבי לבין דוד בן גוריון, שתי הדמויות שהטביעו בי את החותם העמוק ביותר עד היום הזה. סבי הנערץ, הרב צבי מלצר, איש ישיבת וולוז'ין, נרצח בידי הנאצים בעודו בחיים. הוא לימדני גמרא ביום וטולסטוי בלילה. הוא עיצב את חיי כילד. ומאידך, דוד בן גוריון, מייסד מדינת ישראל, גדול היהודים שידעתי, הוא לימדני את מרכזיותו של החזון בעיצוב המציאות הנחצפת. הוא חזר ואמר, השיקול המוסרי הוא החכם שבשיקולי אנוש. הוא לימדני שאין דבר אחראי יותר מליטול סיכונים היום כדי ליצור סיכויים למחר. חוכמתו המדינית, נחישותו הנועזת, כושרו לקבל הכרעות קשות, לעמוד מאחריהן כסלע, הם אלה, לדעתי, שיצרו מציאות שנראתה כבלתי אפשרית להשגה, וישנו סדרי בראשית בתולדותו של העם היהודי. ידידים יקרים, בילדותי ישראל הייתה יותר אגדה מאשר מציאות. היא בקעה מתוך חלום, והיום היא גדולה מהחלום שהיא הייתה. מתוך תחומות השואה התרוממנו אל פסגות שהן מעל לקווי הרקיע של ההיסטוריה. זה לא קרה מן לילה. זה היה מסע ארוך, כרוך במחיר דמים כבד מנשוא.
ידענו שבע מלחמות ועמדנו בכולן. בזכות גבורת בנינו ובנותינו, בזכות חיילי צה"ל ובזכות ההורים שגידלו את החיילים הללו. קיבצנו גלויות מקצה תבל והיינו לעם אחד. בנינו דמוקרטיה תוססת וחברה רבת גוונים. בנינו את ישראל כמרכז עולמי של הייטק, מדע, יצירתיות. מאדמה סרבנית יצרנו נווה מדבר מעורר השראה. מדינת ישראל הייתה להוכחה מפורשת שהשפע החבוי באדם עולה על האוצרות הטמונים באדמה. אני אוהב את הארץ הזאת, ריחן של התאנים המפשילות על העץ שבגני מהלך עליי קסם. וכן גם המיית הירדן וכן דמימת הלילות שבנגב. בכל מפגש עם אזרחים לאורכה ולרוחבה של הארץ אני גאה ונרגש למראה העוז, הכישרון, שער הרוח, האמונה והנכונות לתת ולהתנדב. אני מאוהב בבני עמי היודעים להיות סוערים וגם קצרי רוח. שפתם לעתים איננה בדיוק משוש לדמוקרטיה. הרבה הזמן תמונתם, היצירתיות שלהם, אומץ וטוב ליבם, נדיבותם והחום שהם עריפים יכולים להמיס כל קרחון. הישראלי שמטיח בך קללה מפני שנדמה לו שעקפת את הרכב שלו ולא הזדקה, הוא אותו ישראלי שבשדה הקרב יהיה מוכן להשליך את נפשו מנגד, להגן על המדינה ולהציל את חייך. המלאכה טרם ושלמה. הגענו אל הארץ המובטחת. עכשיו אנחנו חייבים לעשותה לארץ מבטיחה. למדינת מופת. ישראל קטנה בשטח, אבל יכולה וצריכה להיות גדולה בצדק. לארץ שבה איש אינו רעב ללחם, לארץ שבה כל ילדה וכל ילד זוכים לחינוך איכותי מן הגיל הרך לאורך כל החיים. ארץ ששולט בה רוב נבחר והמיעוטים בה זכויותיהם מלאות ושוות. ארץ שיש בה מקום לדעות שונות, אבל אין בה ואסור שיהיה בה מקום לאפליה כלשהי, לא דתית, לא לאומית, לא אתנית, לא מגדרית. חברה שמכבדת את החדשים שבה, שמתחשבת בגר, שדואגים ליתום ולאלמנה, לזקן ולחולה. ארץ של ערבות הדדית וסובלנות כלפי האחר. ארץ של אפס סלחנות לאלימות, לשחיתות, לבריונות. חברים טובים, אנו בניו של עם עתיק, עתיק יומין. עם שידע סבל וספג מכות יותר מכל עם אחר. מרדנו בלילות, הדפנו להתפלל לאלוהים אחד שאינו נראה, התובע צדק ואמת, שוויון בחופש.
אני שמח להיות בן לעם שאינו שבע רצון. אי שביעות רצון היא מחויבות לתיקון. אני מסתכל מנקודת האפס שבה התחלנו עד נקודת הגובה אליה הגענו, וחושב בלבי,